זכאין אינון ישראל, דאף על גלותה. אומר הזוהר הקדוש, ישראל שכחו הכל במצרים. כל מה שהיה במצרים, מרוב הצער, מרוב העבדות, מרוב השיבוד, זכאין אינון ישראל. אומר הזוהר, דאף על גלותה, אפילו בגלות, ישראל שכחו את המצוות. רבנו, ישראל שכחו את כל המצוות במצרים, מהצער שלהם. אומר רשב"י, עובר מצווה אחת, מצווה אחת ישראל לא שכחו. כל המצוות שכחו ישראל במצרים, אבל מצוות טהרה נסתמרו. על מצוות הטהרה הם לא שכחו, הם נלחמו עליה. ומה עשה פרעה? אומרת התורה, מה עשה פרעה? היה סוגר בתי מקוואות של העם היהודי. היה שולח כמה מצרים שורים, קחו עט, קחו כף, כמו טרקטור היום. חסו את הבור של המים. אין, שלא יהיה להם איפה לטבול. הגברים היו באים לנשים, תראו גמרא, תראו זוהר מפורש. הגברים היו באים לנשים, אומר לה, שמע, אני חיכיתי, אומרת לי, לא טבלתי, אתה לא יכול. לא תיגע בי, לא טבלתי. אתה רוצה שילדים ייפגעו? לא הבנתי. אתה רוצה שיפגעו? תענה לי. אתה רוצה שיפגעו? לא, לא רוצה. אתה רוצה שניפגע? לא, לא רוצה. מה אתה רוצה? אין מים? אתה לא יכול. אני אוהב אותך, גם אני אוהבת אותך, גם אני רוצה, אבל לא, אי אפשר. אומר לה, כן, אבל זה גזרה, אומר, אין גזרה. יש איפה לטבול, אני טבול. לא יכולה לטבול. אתה רוצה לטבול במאה, אני לטבול. הייתה יוצאת אישה לטבול במאה, לא, היו תופסים אותה, לאן אתה הולכת? לטבול? כדור בר, תקבלי עכשיו סכין. טוב, תחזרי הביתה. אומרת התורה הקדושה, חצי שנה ישראל פרעה, עשה לישראל קושי מטורף. אבל היו נשות ישראל, נשות ישראל היו אומרות לבעליהם, אין מקווה, אין ביחד. כל עוד אני בנידה, אין ביחד. אומרת התורה, ואז הגיעה מכה ראשונה. מה הייתה המכה ראשונה במצרים? דם. למה? למה אבי אהוב שלי? למה קדם? כי אתם השארתם ישראל מדממים. אתם השארתם נשות ישראל מדממות. השארתם את הבנות שלי עם הדם. השארתם אותם נידות. לכן מכה ראשונה מכה דם. איפה בא הדם? במים. שמצרים היו פותחים את הברז, היה יוצא להם דם. ויהודים היו פותחים את הברז, היה יוצא להם מים. עשה הקודשה ברכו מידה כנגד מידה. אתם סגרתם לבנות ישראל מים לטבול בהם? הבאתם את עם ישראל כמעט למצב של שפיכת, לדזר על בטלה ולדמים, למצב של שיגעון? הבאתם אותם למצב של ריתחה וכמעט שאין שלום בית? למצב שלא יכולים לקיים את המצווה שבינו לבינה? אתם הפכתם אותם במקום מים, עשיתם להם דם? לכם יהיה במקום מים דם. אמרה תורה, מה קרה מזה מלבד אדם? נעשו ישראל עשירים. בא מצרי ליהודי, אומר לו, אורי, חיים שלי, אתה יהודי, רואים שאתה יהודי. שומע, יש לי פה כוס של דם. תעשה לי טובה, אפשר שתביא לי כוס מים? אני מת לשתות, אני נחנק, לא יכול. מה, אני שתה דם? היה אומר לו, שים לי 10,000 שקל כוס מים. אתה רוצה כוס מים? 10,000 שקל. בא מישהו, יש לי 7 ילדים. יש לי ארמון, לא חסר לי כלום, רק אנחנו אוכלים נחנקים, אין לנו מים לשתות. מה, נשתה דם? מה אתה רוצה? אני בקבוק ליטר וחצי נביעות, יש לך? כן, כמה? 100,000 שקל. אומר הזוהר, נעשו ישראל עשירים, שעל כל טבילה שלא טבלו ישראל, קיבלו פי 1,000 שכר. סגרו לכם את המים? אל תדאגו. השאירו אתכם עם דם? אני אסגור להם את המים, יביא להם דם. ולא רק שאתם תקבלו בחזרה אחת את השנייה, אתם גם תתעשרו מהמצווה של השמירת נגיעה והטהרה. אני לא נשאר חייב, אומר השם יתברך. אני לא נשאר חייב.